יודעים שהאדמו"ר הזקן הוא נתן חלק של העבודה שלו. יודעים דבר ראשון שהוא שני אור, זאת אומרת הוא עבד על האור של הנגלה והאור של הנסתר, ורואים את זה, זה מקושר גם על הפרשה שנופלת כ"ד בטבת על וארא. זאת אומרת בווארא, במילה וארא רואים את המילה אור והמילה א', וזה השני סוגים של אור. האור שרואים, האור כנגד התורה הנגלה, והאלף שהוא התורה הנסתר. ויודעים שהאדמו"ר הזקן הוא נתן את השניהם עם השולחן ערוך ועם התניא במיוחד. אז צריך אולי לא לשאול שאלה, אבל לראות באמת איך הקדוש ברוך הוא ברא את הדברים. ויודעים שבתניא השם שלו הוא ספר בינוני, וכמו אמר הרב לפני, המהות של היהודי הוא דווקא את האפשרות שאומרת התניא להיות בינוני. זאת אומרת להבין שיש מלחמה אמיתית בתוך הלב בין היצר רע ליצר הטוב, וזה המהות שלך. זאת אומרת כל החיים שלך אתה בתוך המלחמה הזו, ובזכות שאתה יודע את זה, אתה מבין מה המשמעות, מה האפשרויות שלך, למה פעם אתה ככה ופעם אתה ככה, פעם אתה עובד ככה, אתה חושב ככה. יותר טוב שאתה מבין איך הנפש שלך, הגוף שלך עובד, ויותר אתה מצליח. ויודעים שהתניא אומר האדמו"ר הזקן אומר לך שדבר ראשון אתה צריך לדעת את זה, מאוד חשוב להבין שבתוך הלב שלך יש מלחמה, דיברנו על סכיזופרניה אמיתי. למה? שיודעים גם שהאדמו"ר הזקן, אם אנחנו משווים את זה לפרשת וארא, זה כמו בפרשת וארא יש לנו 7 מכות ובפרשת בו 3. וזה אומר, מתחילים עם העבודה של הלב, המידות, ואחר כך עם הראש. אבל החידוש של האדמו"ר הזקן, דיברנו על מוח שליט על הלב, הוא אומר זה ברור שהמהות והעבודה האמיתית של הבן אדם פה זה לתקן את הלב, אבל אני נותן לך עצה, תעשה את המצרים הפוך, תתחיל להבין את הדברים עם השכל שלך, וזה נכנס במצרים שלך, הטוב, זאת אומרת בין הראש ללב, ושזה נכנס בלב, זה מתפשט בכל הגוף. אז עכשיו אנחנו רואים משהו מאוד, מאוד טוב, שדיברנו גם על פירות, ואנחנו קרוב לט"ו בשבט, וגם אותו דבר, כ"ד בטבת, זה נוגע כמה ימים, 6 או 7, תלוי, אבל זה גם עבודת המידות. למה? לקבל את האור של שבט, ואור של שבט יודעים שזה האושר. מה האושר של הבן אדם פה? זה כסף? זה לא כסף, אפשר שזה עולה ויורד. זה בריאות, שאתה מתחיל לחיות, אתה מתחיל עם האקמול והדברים כאלה. דברים האלה מאוד זזים. האושר האמיתי של הבן אדם זה לדעת שרק פה, בזמן שהקדוש ברוך הוא קובע, רק פה יש לך את האפשרות הכי גדולה של הבן אדם, של היהודי במיוחד, לעבוד את השם עם הבחינה הזאת, עם המלחמה הזאת של היצרה, יצרה טוב. והאדמו"ר הזקן אומר לנו שזה לא רק להבין את המהות של הבן אדם, זאת אומרת התפקיד האמיתי והבסיסי של היהודי, זה גם העיקר של הגאולה. זאת אומרת, אם אתה יודע שכל הזמן שאתה בתוך המלחמה הזאת, אתה מגיע או במחשבה, או בדיבור, או במעשה, להגיד, אני עם הרצון, עם הדיבור, עם המעשה, אני כותב ואני הולך לפי הרצון של בורא עולם, בזמן הזה נגעת בגאולה. זאת אומרת, הרצון העליון והרצון התחתון, זה אותו דבר. אז זאת אומרת, זה ממש סוד הגאולה. ואומר לך, אל תחשוב שיהיה יותר טוב למעלה, אל תחשוב שפה בארץ, לפי המזל שלך, יש לך, זאת אומרת, אתה במקום הנכון או לא. לא, זה החיבור של השניהם שהוא חשוב. אז למה זה דווקא בזכות האדמו"ר הזקן, כמו ההילולה? הרבה פעמים אנחנו יודעים את זה, אבל לא חיים את זה. אנחנו לא קולטים ולא רוצים. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אנחנו יודעים את זה שיש מלחמה, אבל כשמישהו נופל, הוא לא אומר,
ברור, התניא מסביר שהיצר הרע הוא יכול להתגבר על היצר הטוב, הוא אומר, נפלתי. והרבה פעמים אתה אומר, תשמע, אבל זה כל הסוד של החיים שלך, למה אתה מתפעל לזה? דווקא זה אומר שאתה חי, זה אומר שאתה יהודי. זה אומר שיש לך בעזרת השם, גם שאתה מצליח, זכות גדול, נצר נצחים. זאת אומרת, אל תחשוב, ולמה? שהראש שלנו רוצה להגיד זה או זה או זה, או אני יצרה או אני יצרה טוב. אבל המלחמה הזאת הוא קשה. לא, המלחמה הזאת הוא העיקר של החיים שלך. ואותו דבר עם העולם הגשמי. אתה אומר, טוב, תשמע, או אתה אומר, יאללה, עולם הגשמי, מה אכפת לי? מה שאני רוצה זה עולם הבא. אני רק חושב על זה, ופה אני סובל, לא סובל, יש לי, אין לי, מה אכפת לי? אתה לא חי, אתה לא עושה את התפקיד שלך. או הפוך, אתה רק חושב על הגשמיות וכל הסבלות של המשחקים שלך, זה הטעם של הדג וזה, אז לא עשית שום דבר. אז עכשיו אנחנו רואים עוד יותר הקשר של המצרים. שיצאנו ממצרים, מה היה הכי קשה? לתת לעבד, זאת אומרת לנו, לעבד להגיד, עכשיו אני רוצה שאתה תהיה בני חורים. זאת אומרת, מישהו שיש לו בחירה, שיש לו מלחמה, הוא אומר, אני יכול או לא, ואני רוצה לצאת. ויודעים שאחרי שנה של חינוך של המכות, רק חלק קטן מן העבדים אומר, אוקיי, אני מוכן לצאת. מוכן להגיד כן. ורואים גם שהמלחמה הזאת יש גם למשה רבנו. אם אנחנו חושבים, איך יכול להיות שמשה רבנו הוא כל הזמן במחלוקת עם הבורא עולם? הוא אומר, אתה הגואל, הוא אומר, לא, לא רוצה. ברור אני? לא, אתה לא רוצה. באמת, זה נראה לנו מאוד מוזר. מה, אתה אומר לבורא עולם, אני לא רוצה? הוא אומר, תלך שמה, תגיד זה וזה. הוא אומר, זה לא מקבל. איך? אבל למה דווקא משה הוא ככה, שבזכות שיש לו את הבחירה חופשית, גם מול לבורא עולם, להגיד לא, כן, אני לא ברור, דווקא הוא הסמל של החיים האמיתי. גם מול הבורא עולם הוא אומר, אני לא ברור, אני לא יודע. לא רק בחיים הפה, זאת אומרת, יש לו את הכוח הזה להגיד. זאת אומרת, יש מלחמה, הוא יכול להגיד, כן, זה הדרך, בזכות שיש לו את הכוח, גם מול הקדוש ברוך הוא להגיד, אני לא מסכים, אני לא חושב, הוא יכול להיות לא עבד, והוא יכול להיות את הגואל. אז, וגם רואים מה שדיברנו, שדווקא, אולי חשבתי על זה, אני לא יודע אם זה נכון, אבל רואים שהקדוש ברוך הוא כל הזמן כבד את הלב של, כן, הכביד את הלב של פרעה. וזה מוזר שאם אתה חושב, אתה אומר, מה, לא נותנים אותו צ'אנס לכולם? מה, אפשר להיכנס? אז אוקיי, יש אנשים שאומרים, בסדר, הוא גרם את זה. אבל חשבתי קצת גם שבגלל שהקדוש ברוך הוא, יודעים שהמכות הם היה דין של המצרי, וגם חינוך כדי מול היהודים. אז אולי חשבתי שאולי הוא מרבד את הלב של פרעה כדי לתת על הלב של הישראלים יותר זמן לחמם ולהתחיל לחיות. אז זאת אומרת, כן, לתת להם יותר, שיהיה יותר מחלק של העם שיוצא. אז אם אנחנו לוקחים את כל זה על העולם עכשיו שלנו, צריך באמת, כמו הרב אמר, לחשוב שהתניא זה מאוד קשה להבין, יש דברים מאוד קשים, אבל צריך לחיות את זה, ובעזרת השם להגיד שזה הזכות שלנו עכשיו, וזה האפשרות היחידי שנשאר לנו כדי להביא את הגאולה. זאת אומרת, להגיד שזה רציני, זה אמיתי, ובתוך המלחמה הזאת, שאתה לומד את התניא, פעם הראשונה שלמדתי קצת תניא, סגרתי מיד. למה? שראיתי צדיק בינוני ורשע. אז כיהודי תם אמרתי, טוב, אני אולי בבינוני, אולי קצת צדיק, האמא שלי אומר כל הזמן אתה צדיק, אז אמרתי אולי אני זה, ואני פתאום קורא ומישהו מסביר לי, תשמע, בינוני, קל מאוד, מחשבה, דיבור ומעשה, אתה אף פעם לא חוטא. פתאום אני סוגר את הספר, אני אומר, אוקיי, בסדר, תודה בעל התניא. לא, אתה אומר לי, אתה בקלאב הכי גדול של העולם.
מהרשעים, מה זה? זה לא פשוט לשמוע את זה. אז אם אתה שומע את זה, רק את זה, אתה סוגר, אתה אומר בסדר, אז נאו, אין מה לעשות בעולם. לא דווקא בזכות שהרשע יש לו את הבחירה, את המלחמה הזאת, והוא יכול להגיע לבינוני, שגם הבינוני יש לו את המלחמה, זה הזכות שלנו. אחר צדיק זה משהו אחר, זה ליגה אחרת. אבל כל העולם הזה זה דווקא לעבוד על כל הכישרונות, שיש לי כישרון טוב, פחות טוב, כל מיני דברים, זה לעבוד עם הכרטיסים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, לא לעשות חשבונות, להגיד שדווקא קלפים, כן, קלפים, סליחה. כרטיסים זה לגן עדן. לא, אז קלפים. ובעזרת השם, להבין אחר כך שבעזרת השם, כולם אפשר, עם הבחירה שלו, לגלות את הרצון שלו האמיתי ולהגיד שהוא רוצה לחיות כמו שצריך, בעזרת השם מקבל כל הברכות של החודש שבט, שמן, עושר והכל, בעזרת השם. אמן! חזק וברוך.